לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן מכיכר רבים, הערב טוב לכנרת בראשי שתלווה אותנו בתוכנית, מה שלומך? בסדר גמור. לא שומעים אותך. מה, שקטה? כן, מה, תתחת להיות לי מזל תלה. מנומסת. תלה נוגח. מנומסת. וערב טוב לחיים רמון. ערב טוב. שר הבריאות לשעבר בעבר. אני אגיד ערב טוב לכנרת ואחר כך לך, יש סדר בחיים. ערב טוב. שוב הוא מתחיל. תכף אנחנו נשמע גם מחיים, הוא הוציא הצעה ציוד שרץ חזק מאוד ברשת, ציוד של דעתי הוא אמיתי על אותם אלה שמתגעגעים למפאי והשמאל שהקימו את קופות החולים, וחיים רמון עשה סדר נכון בהיסטוריה הזו, האמת גם, אני במקרה הייתי ילד ואני נער ואני זוכר את זה, אבל בואו נתחיל מההתחלה, מה שלומך, על מה אנחנו רוצים לדבר, או שאני אתחיל ישר בציוצים שלי. אני הייתי רוצה לדעת אם יהיה סגר או אין סגר. זה הדבר שיותר... מה דעתך, זה להיות סגר? יהיה סגר. אני מסכים איתך, אבל בואי נתחיל קצת פוליטיקה, בואי נראה מה הראל סגל. שאני רוצה להגיד, הראל סגל הוא חבר שלי ואני אוהב אותו, אבל תדעו לכם שהראל סגל הוא גם עיתונאי פשוט מצוין, ובואו תראו מה הוא מוציא היום, בבקשה כנרת תקראי. עורך דין משה סעדה, סגן ראש מחש, במכתב למשנה לפרקליט המדינה מומי למברגר, מפרט כשלי חקירה חמורים בתיק אהוביה סנדק, זכרונו לברכה, אותו נער שנהרג בתאונה או במקרה, באירוע במזרח בנימין. בואי נראה את הדגש, מה כתוב פה בצהוב, אם מוסי תועיל בטובה, ואז נוכל לקרוא את פרטי הנושא, ואיך המשטרה מתעלמת. בבקשה, כנרת. מנהלת מחש מנחה לשחרר אנשי משטרה חשודים בהריגה ואלימות כלפי עצורים לאחר שהתייצבו במחש לחקירה בטענה כי בחקירות הנערים לא עלתה טענה לפי המוות מות הנער נגרם כתוצאה ממשהו שביצעו השוטרים, שהשוטרים רצחו את חברם ואף אחד מהם כמובן שזה ניגוד מוחלט למה שפרטי לאל שהם מספרים, כן? ברור שהשוטרים רצחו את חברם ואף אחד מהם לא הלין על מכות הרצח שהכו אותם השוטרים בעת מעצרה. כן, מנהל מח"ש מבטל מחיר הדנחה של ראש הצוות החקירה שתכליתה למנוע שיבוש, ומשחררת את השוטרים, ובכך מעצימה את פוטנציאל השיבוש באופן משמעותי. אני לא נעלה אתכם. לא, אבל אולי חשוב באמת במכתב הזה להעלות את הסייפה האחרונה של הסעיפים האחרונים. מוסי, אולי את המכתב, את החלק השני והאחרון, תשימי. אני רוצה להקריא לכם את זה. בבקשה, תקריא את זה. בבקשה. יש פה איזה משהו שמראה על ההתנהלות של הפרקליטות. בבקשה, על כל הניגודים. ההחלטה דעקה במקרה דנן, למרות שמדובר במותו של קטין על ידי אנשי משטרה לכאורה, בפעילות מבצעית, מנהלת מחש בחרה במכוון התנהלות אחרת, לשון המעטה, כפי שהודע לה, מנהלת מחש פועלת ללא לאות להשתיק דעה מקצועית אחרת, המבוססת על ניסיון מקצועי של למעלה משני עשורים, ויש עוד משהו... טוב, זה פעם ראשונה, שרל מדגיש, פעם ראשונה תוך כדי אירוע, כבר אנשים מבקרים את פעילות מחש, זה לא אחרי זה. אבל גם בהמשך הוא מבקר לא רק את פעילות מחש, אלא גם את הפעילות של מומי למברגר, ואת כל ההקשרים, ואת ההתנכלות שיש בפנים, והוא מדבר על זה, והוא מראה איך זה פוגע בחקירות, ואני חושבת שזה משהו שעובר כחוט השני בין כל הבכירים שבאמת מתלוננים על ההתנהלות של הדבוקה הניהולית, גם בפרקליטות וגם במחש. כי זה אותם אנשים שזה משרת אותם, זה משרת את ההתנהלות שלהם, זה משרת את השחיתות שלהם, זה משרת את כל מה שהם עושים בניגוד גמור לחוק ולכללי המערכת ולטובת הציבור. טוב, בואו נעבור עוד מעט, אנחנו נגיע לחיים, יש לו מספיק מה לתת בראש. בואו נעבור שנייה קצת לפוליטיקלי קורקט ולברכות ולתפילות. זה שמע לכם מוזר, בואו נתחיל עם ראש הממשלה נתניהו, תראו איך עושים את זה נכון, ואחרי זה נראה לכם בקונגרס האמריקאי, זה יצא קצת עקום. בואו נתחיל בבקשה עם ברכה של ראש הממשלה לחולי הקורונה. בבקשה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וירפא את כל חולי הקורונה בישראל, ויגרש מגפה מעלינו. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפם ולהחזיקם ולהחיותם. וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לרמח עבריהם ולשסע גידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אוקיי, זו ברכת ראש הממשלה, ואתם רואים בסוף, קודם כל זו ברכה יפה, אני אוהב ברכות באופן כללי, כשיוצא להגיע לאמא שלי מדי פעם אני אומר לה תברכי אותי, בכלל אנשים מבוגרים, והוא מסיים את זה ונאמר אמן. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה הפוליטיקלי קורקט עושה למילה אמן. בואי נעבור בבקשה לקונגרס האמריקאי, תראו מה קורה שם, בבקשה. We ask it in the name of the monotheistic God, Brahma, and God known by many names, by many different faiths. A man and a woman. הבנתם? הבנתם? הוא מסיים את הברכה שלו, ואז הוא אומר אמן, אמן, זה גברים.
עכשיו תראו, אי אפשר להגיד דברים בלי נשים. אז אמן, אין אין וומן, אין דה וומן. כן. מה, לא הבנת? לא הבנתי. הכל פה היום פוליטיקלי קורקט. אמן זה אמן. אוקיי. אמן. אמן. אז הוא רואה אמן, הוא אומר, אוי ואבוי, אני עלול להסתבר. אין וומן. אין וומן, אמן. אין וומן. זה מראה מה צפוי לנו בקרקס, בקונגרס, בארבע שנים של ביידן. זה הקטע, בואי נעבור. זה היה הקדימון. זה היה הקדימון. בואי נעבור בבקשה קצת לקורונה, נשים יותר רציני, מוסי, בואי נעבור לציוץ הבא. סמנו. בואו תראו, אני רק רוצה לראות איך עושים את זה נכון, כי בזמן האחרון, אני אומר לך, כנרת, אני לא רוצה לסבך את חיים עם כלי התקשורת פה שמתקשים בעוד באינפוגרפיה, ולא מצליחים לעשות גרפים בצורה נכונה. את רואה מי העיגול הגדול, את רואה? ישראל. אני חייב שתראו אותי, גם מה שפורסם בעיתונות האיטלקית. מי הכדור הענק, מי רוזיאל. אתם רואים, זה נתון נכון, ככה עושים דיאגרם בצורה יפה, זה מיל הרפובליקה, זה עיתון איטלקי. זה דוגמה, בואי... אבל אני חייבת להגיד לך משהו בעניין הזה, שימון. אתה חייב להבין דבר אחד. כשאתה קורא את השפיגל, אתה מבין שבתוך הכתבה עצמה, בגופה של הכתבה, הנדסו אנשים ישראלים את העיתונאים בחול, להגיד להם שמפאי הם אלה שבזכותם למעשה יש פה תחזור. אגב, זה נכתב בגוף הכתבה. ברור. ומה קרה בטוויטר אחר כך? כשאנחנו צייצנו את העובדה הזו, והם כתבו... נכון, הם באמת כתבו את זה בגוף הכתבה, שמפאי אחראי להצלחה הזו. בואי נמשיך הלאה, אנחנו עוברים לציוץ הבא, בבקשה מוסי. זה שפי פזה להציל את הבית, בואו, תראו, זה, בבקשה, כנרת ותוצאה. זה סופר, לא, אי אפשר לקרוא את זה פה, רק מה שנגיד זה שיש פה קבוצה של אנשים שמבקשת להציל את הבית ואת הנכס, מאחר ומבקשים להוריד בית כנסת, ולהקים שם במקום זה ישיבה, והם נורא דואגים שיבואו אוטובוסים של אנשים חרדים בסופי שבוע, וילמדו שם, זה דבר שיוריד להם את הערך וישנה להם את הצביון של השכונה. אוקיי, וכמובן, ושפי פזה אומרת, שאני לוחמת במסתננים, זה, ואז זה. אוקיי, הנקודה ברורה. בואו נעבור לכן מענית, כי התאגיד, נדמה לי שירדו על ראש הממשלה. אני רוצה להבין, להסביר את הרקע של הציוץ. בבקשה, כנרת, קצת יכולה? כאן חדשות, עברה והתנצלות, מתחסן המיליון לא רוצח, מכאן נמסר כי ג'ברין אכן ישב בכלא 14 שנה על, בחירות, על עבירות חמורות, אבל לא באבון עבירות רצח, כי כפי שניתנו בפרסום המקורי. כן, אני רוצה רק להגיד לצופים העיקריים שלנו, פשוט ראש הממשלה הצטלם, המתחסן המיליון, כמובן שהתקשורת שלנו בחרה להתמקד בעס ולא בפילץ' הסיפור הגדול שישראל מובילה את העולם, ואמרה, הוא התחסן עם רוצח, וזה גולגל ברשתות, ועטפו את נתניהו בזפת ונוצות, הייתה בעיה קטנה. הוא לא רוצח. לא, עזוב, הוא לא רוצח. עזוב, זה אדם שהורשע בעבירות חמורות. בוא נגיד, השאלה נשאלת היא אחרת. האם לאדם בעל עבר פלילי אין זכות להתחסן? האם לאדם בעל עבר פלילי אין זכות לחזור לחברה, לחיים נורמליים אחרי שריצה את עונשו ושילם את חובו לחברה? האם לאדם בעל עבר פלילי אין זכות להצטלם עם ראש הממשלה? זאת אומרת, יש פה אוכלוסייה שלמה שמבקשת מה שנקרא, כאילו היא, יש לה את מה שנקרא... בוא נשאל את חיים. חיים, האם אדם שהורשע יש לו זכות לחזור לחברה, לאוכלוסייה? כי הימין טוען שביהדות יש מודה ועוזב ירוחם. אין צדיקים, כולנו חוטאים, יש אפילו משפט אצל חז"ל, אין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם יש לה קופת שרצים תלויה על גבו. אנחנו יודעים, אף אחד מאיתנו לא צדיק מושלם, חוץ מקבוצה מסוימת פה, שהם פשוט כולם תיאורים, כולם מושלמים. בן אדם חטא, בן אדם עבר, הוא משלם את המחיר שלו לחברה, וחוזר, מתי התפתח בשמאל הישראלי? אני זוכר את מפלגת העבודה, היא לא הייתה כזאת. הסיפור הזה שאם עשית טעות אחת, פשוט מבטלים את הבן אדם, עושים עליו איקס, הורגים אותו. אותך הורגים. כן, החבורה הזאת שהורגת היא עצמה פגומה מוסרית, אין לה שום יכולת לשפוט מוסרית, כי אנשים האלה מעלים על נס, ואני כל פעם מזכיר את אהוד ברק. אהוד ברק פגום מוסרית, הוא המושחת הכי גדול בפוליטיקה הישראלית, מקורביו אמרו שהוא לקח כסף שלא כדין, הוא הודה שהוא קיבל 10 מיליון ולא עשה את העבודה, הוא היה שותף של פדופיל אחרי שהורשע לו, כמו שאומרים, והיה שותף שלו, אבל הוא בסדר, כי הוא משלנו. אולמרט אפילו אמר, בוא ניקח את אולמרט, לא משנה שאולמרט הוא זה שמדבר עליו, גם הוא אומר את זה. זה לא חשוב אם אתה מושחת או לא. חשוב באיזה צד אתה. ואם אתה בצד של התארנים, אזי אתה בסדר, לא חשוב מה עשית. מה, אין ערכים? איזה ערכים? אין, הכל...
אני אבל אל תתחסדו, עכשיו אתם מתחסדים. לא מתחסד. אתה מתחסד, אתה מתחסד כאילו הימין לא הרג את חיים רמון. לא, הימין יכול להיות שהרג אותו אז, אבל הימין סולח. הימין היום מחמק את חיים רמון. אני לא צריך. דרך אגב, אני לא רוצה שתטעה. על ערכים, על ערכים. אתה עומד לעשות... יש פה ציבור שכל הזמן מדבר על ערכים. ריקלין, אתה עומד לעשות עבירה. אני מהאחד בינואר, עבירה נמחקה, אסור אפילו להזכיר אותה, ברגע שאתה מזכיר אותה, אתה עובר עבירה. אבל זה לא מונע באדם. הם ימשיכו לעבור את העבירות בשם החוק. הרי במקרה שלי, בית המשפט העליון לא רק זיכה אפשר לי להיות בממשלה, אלא גם דיבר עליי בצד המוסרי, שהמקרה שקרה איננו מעיד על פגם מוסרי, אני מצטט את השופטת פרוקצ'ה. אבל זה לא משנה להם. וזה שזה היה לפני 15 שנה, לא, וזה שזה היה מקרה חד פעמי, לא משנה להם. וזה שגזר הדין אמר את מה שאמר, לא משנה. פסק הדין, וזהו, כי הם באים ממקום פוליטי. הם לא באים ממקום, הם באים, אם הייתי היום מגלגל בזפת ונוצות את ביבי, בוקר, בוקר, ערב, ערב, הייתי אליל שלהם. הם לא היו מזכירים את זה מעולם. ולכן המוסר הכפול והצביעות מאפיין את החבורה הזאת, ולכן הם נמצאים איפה שהם נמצאים. לא, אגב, זה נכון. אני גם אתן לכם דוגמה את רונן צור, סליחה שאני מזכירה אותו ככה בשמו, אבל הוא כותב היום ציוץ על זה, היועץ של גנץ, ומי שייצג את משה קצב. והוא מדבר על זה שאיך מצטלם עם עבריין ובלה בלה בלה. ואני שואלת אותו, תגיד, והתנועה האסלאמית והאחים המוסלמים, אז אמרתי לו, למה להפוך כל ערבי ישראלי למי שתומך בטרור? נתחיל מזה. ודבר שני, גם אם יש לו עבר פלילי, בוא, אתה הצגת אחד שבסופו של דבר בית המשפט הרשיע אותו והכניס אותו לכלא בעבירת אונס. אז אתה יודע... מה הוא ענה לך? מה הוא ענה לי? אתה יודע, בהפוך על הפוך על הפוך על הפוך, חשבתי לו הציוץ מביך, אז הוא עונה לי כן. אגב, צריך להגיד שאילנה דיין אפילו לא אמרה שהוא רוצה לרוץ לפוליטיקה, היא הסתירה את זה כמובן, זה חלק מעובדה שאילנה דיין, אבל אנחנו רוצים להתקדם, כי יש בשורה משמחת לחיים רמון. מה? אנחנו נראה את הציוץ הבא. והוא? אני ראיתי שאתה מתלבט למי להצביע, יש לך פתרון, דני יתום. התלבטת למי להצביע, דני יתום, בבקשה מוסי. שיעלה הציוץ. דני יתום, ראש המוסד לשעבר, יודיע השבוע על הקמת המפלגה החדשה שלו, ואליו אמורים לחבור בין היתר אסא כשר, שלמה מעוז, רחל אדטו ונוספים. זו אמורה להיות סוג של מפלגת הגמלאים החדשה, הם בהליכי רישום ומצטיידים בקישוט מיוחד שיוצב גם הוא ברשימה ננסי ברנדס. הפרטים תכף השידור. תקשיב, זה... זו האיוולת הכי גדולה. באמת. אנשים, אגב, אין, תקשיב, אי אפשר, אין מילה... למה את מגלה להם? מה? כנרת, למה את מגלה להם? למה את אומרת איוולת? אני חושב שזו זכות דמוקרטית. לא, אין בעיה שזו זכות דמוקרטית, אבל זה לקחת באמת. במצב שבו אנחנו נמצאים, שידוע שככל הנראה, ורוב הסיכויים שנגיע גם לבחירות מספר 5, זה פשוט מאוד לבוא לציבור ולהגיד להם, אנחנו בזים לכם, מזלזלים בכם, בכסף שלכם, כי אתם לוקחים אותנו, אתם לוקחים קולות שיזרקו לפח הזבל של ההיסטוריה, אתם תביאו את זה למצב שלא יעברו את אחוז החסימה. לא מסכים איתי, חיים? בעייתי מה שהיא אומרת. בעייתי, אבל נכון. לא, אני... למה להגיד כאלה דברים? אני לא מגנה את זה. כל אחד, איך אני אומר, כל אחד זכותו להפגין על כל דבר, וכל אחד זכותו... אבל לא מפגינים את זה. רגע, כל אחד זכותו להקים מפלגה, רק פשוט... הרי הם בטוחים שהם יקבלו 5-6 מנדטים. כל המפלגות הקיקיוניות האלה, הם בטוחים שהם 5-6 מנדטים במקרה הרע. ולכן הם הולכים, מה הם חושבים שיקבלו? בוא נגיד, המפלגה הזאת, 0.5% יהיה יפה. הם אפילו לא יקבלו את מספר הקולות שיאפשר להם... החזר כספי. עכשיו אני אומרת דבר פשוט. הרי אתם נכנסים לפוליטיקה כי אתם טוענים שאכפת לכם מהציבור. אכפת לכם באמת מהציבור? שחררו מהשטות הזאת. לא, הכל למה, למה שהם, הרי אני מכיר את האנשים האלה, את רובם. אנשים טובים. לא, אנשים טובים. אין להם שום בעיה לנסות ולהשתלב בחולדאי, בימינה, בגדעון סער, כמעט בכל מקום, אוקיי? נעשה את זה ביש עתיד ודאי. תלכו לשם, תציגו את עצמכם. עכשיו שדני יתום, דני יתום היה חבר כנסת, אולי הוא, אולי יש עתיד רוצה להתגנדר בראש מוסד. תלכו, תעשו את זה, אבל פשוט אני פשוט אני חיים פרוקן זה פרופסור אבל פרופסור הציבור אני
כל מי שפועל למען... מה קשור בדמוקרטיה? דמוקרטיה... הציבור יכול לא לה... הציבור באמת... אבל הציבור לא יצביע בו. אבל תראה, זה ליחה, זה ליחה למשל. זה מסע פרסום. זה אין לזה שום קשר ליכולת שלו להיבחר. אבל אתה במשך חודשיים, שלושה, הצלחו לראיין אותו, ראינו אותו, ראיתי אותו על אוטובוסים, הוא משקיע, ודאי שזאת הכוונה שלו, אין לי ספק. הוא רוצה, הוא לא, הוא מאמין שהוא יכול להציל את הכלכלה, אני לא נכנס לזה. אבל הוא אומר, ואם אני לא אבחר, מה שככל אני אומר, במשך שלושה חודשים, מסע יחסי ציבור, לדעתי מסע יחסי הציבור הזה הוא הכי זול שהוא יכול לזכות בו. ולקבל מלא פרסום. לקבל פרסום, תשדירים בטלוויזיה, הכל, ולכן השקעה היא טובה. אני אגיד לך מה השאלה, מוסי רגע. למה דווקא בשמאל יש עכשיו התפרקות לרסיסים? לרסיסים, כל שבב וכל חלק הכי קטן מקים מפלגה. זה לא קורה בימין, זה קורה עכשיו רק בשמאל. כי השמאל כבר כמה שנים טובות, ודאי בשנתיים האחרונות, יש לו אידיאולוגיה מרתקת, ערכים שיצוקים מברזל. רק לא ביבי. אז אתה רק לא ביבי, אז אין לך כלום, ואתה כלום, ואז הכל יכול להתפצל. אין לך שום דבר, מה אתה רוצה להגיד? האם אתה, באיזה אלטרנטיבה אתה מציג לביבי, חוץ מזה שרק לא ביבי? ואתה, שאתה עושה את זה, אין לך שום ערך. תגיד, ביבי, סתם אני אומר, ביבי הוא מספח את השטחים ועושה ככה וככה. בסדר, אתה יכול לעשות. ואני אעשה אחרת. ביבי הוא קפיטליסט חזירי, ואני אעשה אחרת. ביבי הוא בעד לעשות מהפכה משפטית, מה שלצערי הוא לא. אני אדאג לכך, איך אומרים, איך החולדאי אמר, שאני מאוד מעריך, איך הוא אמר, ביום הראשון שהוא בא, אני בא להגן על מערכת המשפט. תגן על זכויות האזרח, מה אתה מגן? צריך להגן על זכויות האזרח. מערכת המשפט לפעמים פוגעת בזכויות האזרח. לא. היא לא צריכה הגנה, היא חזקה מאין כמותה. אין מדינה בעולם שהיא חזקה. חזקה, עשירה, כל מה שאתה רוצה. ולכן, שאין כלום... זה מגביר את הסיכויים של נתניהו? לא, הבעיה של נתניהו... לא, אל תלך איתי, אני יודע שאתה חושב שום סיכוי. הבעיה של נתניהו היא בגלל אבל ש... מחנה הימין, שלא יהיה לו מאוד. מחנה הימין יהיה סדר גודל של 70-75 מנדטים בבחירות הבאות. הבעיה שהם לא יוכלו... שזה מטורף. אבל הם לא צריך להבין, על שמאל היה, השמאל מרכז היה בכל הבחירות ב-2009 עד היום, בין 40-45 מנדטים, הציוני אני מתכוון. כן. ועכשיו הוא 30. אתה יודע, מה זה מטורף? מה? הם עוד לא מבינים. לא, הם לא יבינו לעולם, כי אתה רואה על מה מתבסס. אין להם אידיאולוגיה, לא, באמת, הם מוכנים לבחור בגדעון סער, השמאל הציוני מוכן לבחור בגדעון סער. באמת, איש, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך כמה אני מעריך אותו כראש עיר, את חולדאי. הוא בא ומציג מפלגה. לא ברור לי מה, בעד מה היא ונגד מה. לא ברור לי. לא ברור לי, יש עתיד, לא ברור. הכל לא ברור, כי במשך כל השנים האחרונות, הכל התשתש והכל התמקז. והתמקז והתנקז. חיים, הוא פירק אותם. לדבר אחד. חיים, הוא פירק אותם. הוא פירק. ביבי עשה להם בית ספר, צריך להגיד את האמת. אם אתה... פירק את כל השמאל, אם בהזדמנות, אם בהזדמנות, אם בהזדמנות תקרא את הספר שלי, אז גם אני... גם אני כותב על איך הוא פירק אותם. ואיך הוא עשה את זה. ולמה הוא עשה את זה. ואיך הם פורקו על ידו. כל זה כתוב לפני שאתה... אני מקווה שהתובנה הזאת באה לך מהספר. לא, אבל... לסיום, אנחנו רוצים לצאת לפרסומות, ועוד מעט אני רוצה... מה? לא לסיום האייטם. לא, יש לנו אייטם. ברור. כנרת, משפט כנרת, תגידי. לא, אני חושבת שבאמת בשמאל הציוני אין אידיאולוגיה. זאת אומרת, אי אפשר אפילו להגיד... לא, הייתה ואיננה עוד. אי אפשר אפילו להגיד שמאל. צריך להגיד שזה... איך את קורא להם? תנועת חרם. הפעם האחרונה... הפעם לא, סליחה, הפעם האחרונה... הפעם האחרונה שהיה שמאל מול ימין... קדימה מול הליכוד, זה היה ב-2009, הפעם ראשונה שהתמודדו עמדה מול עמדה, ואחרי שביבי ניצח, מאז כל הבחירות, 13, 15, שלוש פעמים עכשיו, כלום וריק, ורק לא ביבי, ורק לא ביבי. כשאתה מגדיר את עצמך באופן השלילי, אתה כלום. אנחנו יוצאים לפרסומת קצרה, פרסומות קצרות, תכף נחזור ונספר את הסיפור של מערכת הבריאות, חיים רמון יהיה במוקד, אולי קצת נרד עליו גם, אולי נפתיע אותו, דקה ותחזרו אלינו. נמשיך עם חיים רמון, אני רוצה להכיר לכם ציוץ נהדר שחברתי כנרת הפנתה אותי. מבוכה נוספת לנתניהו, צריכנו לקוט אותו מעניין של הרצח, כי התברר שהמתחסן המיליון לא רצח, אבל יש בעיה עם המתחסן המיליון 127,345.
מתברר שהאיש הזה היה שותף עסקי של עבריין מין אשר הקים רשת לסרסור בקטינות. בתמונה רואים את אהוד ברק. טוב. מספר 10 ברשימת מרץ. מספר 10 ברשימת מרץ. אוקיי, בואו נראה שנייה את הציוץ של דורון כהן ונרים לחיים, מפה ניכנס. בבקשה מוסי. בבקשה כנרת. מצופה ממני שכותב שהחיסונים הם רק בזכות קופת חולים, שיפגין מעט יושר אינטלקטואלי ויכתוב שה-F-35 לאמירויות הם רק בזכות האחים רייט, בלעדיהם זה לא היה קורה. דורון כהן מעולה, יפה. חיים רמון, ערב טוב. ערב טוב. קח את המיקרופון כדאי, כי זה ככה... ערב טוב. תשמע, אתה ראיתי אותך היום, אתה התפוצץ, התעצבנת, כי ראית שיותר ויותר שוב ושוב אומרים, זה לא נתניהו, זה קופות החולים שמפאי ואלה הקימו. ואתה השתגעת, למה התעצבנת? חיים, אתה בחור רגוע בדרך כלל. אני גם עכשיו רגוע, אבל זה באמת שיא החוצפה ושיא השכתוב של ההיסטוריה. בקרמלין של פעם היו משכתבי היסטוריה, הם היו יכולים ללמוד ממה שמשכתבים את ההיסטוריה של מערכת הבריאות הציבורית. אבל דיברנו, אני רוצה להגיד משהו על שחיתות. הרי המוסד ההסתדרותי היה גוף מושחת עד היסוד. הם, בזמן שאני התמודדתי לבחירות, הם לקחו 600 אלף שקל מתקציב השכונות, תקשיב טוב, ומסרו את זה למשרד חקירות, כתוב בספר שאתה לא קורא, 600 אלף למשרד חקירות, ועקבו אחרי היום ולילה. על זה... לקחו את ה-600 אלף מתקציב השכונות? 600 אלף מתקציב השכונות, ולשילמו אותו למשרד חקירות. על זה עמד גזבר ההסתדרות ואחרים לדין. ומה היה גזר? בפסק הדין, מה כתב, מה קבע השופט כספי? שההסתדרות היה ארגון מושחת ומשחית. אף פעם כל הצדיקים האלה שלא מפסיקים לדבר על שחיתות, אף פעם לא באו ולא גינו את השחיתות. במילה. לא, ואני באתי וראיתי... נדעמתי מהיקף השחיתות שהייתה, אבל... כן, יושב ראש ההסתדרות, צריך להגיד, הקמת סייר בשבחים חדשים? כן, אוקיי, ואני אגיע. עכשיו, קודם כל העובדות, מאז קום המדינה, מפאי, ההסתדרות, מפלגת העבודה, מערך, נלחמו בשצף כסף, בשצף קצף נגד כל ניסיון לחוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי. הם אמרו, מי שרוצה לקבל שירותי בריאות שקופת חולים בכללית חייב להיות בהסתדרות, ומה שהוא משלם אנחנו ניקח שליש עבור המנגנון המנופח והרקוף שהיה להם. זה העובדות. עכשיו, בן גוריון, שקמה המדינה, בן גוריון, מפאי המפאי, אמר, עכשיו יש מדינה והיא צריכה לתת שירותי בריאות. סקלו אותו באבנים, במפה אמרו לו, אתה לא תיגע לנו בפרה החולבת שבזכותה אנחנו שולטים. אם הפלמח הוא הצליח, אם הקופת חולים לא. שונה, ועם הלימוד, עם הזרם החינוך הממלכתי הוא הצליח, לשכת העבודה הוא הצליח, זה הם לא נתנו לו. וככה הם מלחמו מלחמת חורמה בכל מי שניסה. אני באתי ב-92 בתשדיר הבחירות, בהסכמת רבין, אני אמרתי, אנחנו נחוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי כי הוא סוציאל דמוקרטיה בהתגלמותה, ונשים קץ לתרבות הפנקס האדום. אומר את זה איש מפלגת העבודה, בתקופת רבין, בין היתר, זאת אחת הסיבות שניצחנו, כי אמרנו שנתנתק מהם. ואז התחלתי לעשות. ואז הם פתחו במלחמה חסרת מעצורים, וכל ההסתדרות התגייסה, וכל רוב מפלגת העבודה, ואני התקדמתי בהקשנות בחקיקה, ואז הגיע אותו יום מר ונימר, שהייתי צריך להעלות את זה לקריאה השנייה והשלישית. ואז הם אמרו, לא, אנחנו נכנס ועידת מפלגה, כאן במקום הזה, שתבטל את החוק, חוק ביטוח בריאות, ותשמור על הקשר המושחת בין בריאות להסתדרות. זה נאום הלוויתנים. ואז באתי לפה, 3,000 איש היו פה באולם. כולם שטופי שנאה, זועקים, לא נותנים לי לדבר, לא שזה עזר להם. אחדים מהם ניסו להתפרץ לבמה, לקרוא אותי לגזרים. והם הצליחו. הם ביטלו את החוק. אז מה שאתה אומר זה שרבין, זכרונו לברכה, התקפל. רגע. תני לי, זכרונו לברכה, אז נעזוב אותו. עכשיו, אבל אני באתי, אני, לא, הוא בנאום, אני תקפתי בחריפות את רבין. כן, אני אומר שאתה, אני אפשר למחרת, אני אספר, באתי למטה, אני מתפטר, אז הוא חייך כך, הוא אומר, הכנסת לי, אה? כתבת זה גם בספר. הכל, וואלה, אתה זוכר משהו. אני קורא. ואז למחרת התפטרתי, הם הרימו שמפניות, חגגו, חיסלו גם את החוק וגם את היריב הפוליטי המרכזי שלהם, ואז התכנסתי איזה שיגעון, באו אנשים, הוא מה אכפת לך, תרוץ להסתדרות,
אמרתי, איך אני אנצח את המנגנון, את התמנון הזה, זה היה, אנשים לא האמינו שבכלל אפשרי. רצתי להסתדרות, הבסתי אותם, ואז חוקקתי את החוק ביטוח בריאות ממלכתי, על הפעם ועל חמתם. וכך נוצרה התשתית המצוינת של מערכת הבריאות הציבורית בישראל, בניגוד לעמדת מפלגת העבודה וההסתדרות, ומאז, מדהים. ומאז, אבל הם עדיין מנכסים את זה לצה, אף אחד לא נותן לך קרדיט. ברור שינכסו. אבל הם משקרים בפנים. הם משקרים, זו העבודה שלהם, הם קמים בבוקר משקרים. קמים, לא, אתמול באמת, אני באתי, אתה יודע למה היה הציוץ אתמול? לא. בערב עשיתי אותו, ראיתי ברצלונה ועשיתי ציוץ. אני אגיד לך למה. למה? כי ראיתי את מרב מיכאלי עומדת ומתגאה באמת שמפאי עשתה את הדבר הזה. מפאי נלחמה, אם היה תלוי במפאי, עד היום רוב תושבי כולם היו זוכים לרמת בריאות נמוכה. עכשיו צריך לזכור שמכבי ומאוחדת היו קופות חולים של עשירים וצעירים, והם היו קאנטרי קלאבים שלהם, וכל העניים והסקנים התרכזו בקופת חולים הכללית, כי לא יכלו לברוח ממנה. מי שיכול היה ברח. היה מצב נורא, אני באמת מציע לקרוא את כל הפרקים האלה. את כל הפרקים האלה. אני רוצה לך שאלה אישית. בטח. תשמע, אתה מספר בספר שלך, אתה רוצה לדבר על הספר, אני אדבר על הספר. אתה מספר בספר שלך... איך קוראים לספר? נגד הרוח. יפה. אתה אומר בספר שלך, שרבין זכרונו לברכה פנה אליך וביקש שתחזור למפלגת העבודה. ואחרי שהוא נרצח, פנו אליך שוב, לא זוכר, ליבאי או שחל, ליבאי נדמה לי, ואמר, אתה יודע שהכינו את הניירות, שאתה תחזור למפלגה. מי שבאמת לחץ עליי, לחץ עליי פרס. אני מאוד התלבטתי. רגע, אני רוצה לשאול אותך את השאלה. אוקיי. האם נכון לחשוב שרבין רצה שאתה תחזור למפלגת העבודה, כי הוא קלט שאתה ממזר גדול, ואת הקטע שעשית למפלגת העבודה בהסתדרות, אתה תוכל לעשות להם אחרי זה את אותו קטע במישור הארצי, והוא רצה אותך בפנים, לדבר איתך כאל יורש, אבל קרוב, תשתים בתוך האוהל, סליחה, אני... תהיה בתוך האוהל, ולא מחוץ לאוהל פנימה. אני הייתי האדם האחרון שנפגש עם רבין לפני שהוא ירד לעצרת. ישבנו אצלו בבית, היה באמת פגישה מהטובות שהיו שעה, שעה וחצי, הוא ירד לכיכר, אני ירדתי לצד, כי לא רציתי לשבת עם המפייניקים, אמרתי, הם לא כל כך אוהבים אותי, ואני לא כל כך אוהב אותם, ובוא אני אשב ליד, ישבתי עם איתן אבר, זיכרונו לברכה, ודיברנו על מה היה בפגישה. אני אמרתי לו, יצחק, אני רוצה לרוץ לבד, ולהקים חיים חדשים לכנסת, ו... ותקשיב טוב, והוא אומר לי, ומה תגיד על מפלגת העבודה? אז אני אגיד, אמרתי, אני לא אגיד את כל האמת, כי כל האמת יהיה יותר מדי. ומה תגיד עליי? ואז הוא אומר לי, ומה תגיד עליי? אני אגיד שאתה מנהיג טוב של מפלגה גרועה, ואתה חושב שזה לא ישפיע? ואז הוא בא ודיברנו, אני לא אכנס כל מה שכתוב בספר, אבל... חי, תגיד לי שאני צודק. אתה צודק, נו. אבל מה שקרה... מה שקרה אחרי, וזאת הייתה הבעיה הכי גדולה, פרס בא אליי ואמר, הולכת להיות מלחמת אחים, ככה הוא חי בתחושה. ואני התלבטתי נורא, היה לי עוד דברים לסיים בהסתדרות, לא גמרתי לסדר את כל קרנות הפנסיה ששוב הביא אותם לפשטת רגל, ומאות אלפי עובדים היה בסכנה שלא יהיה להם פנסיה, וחברת העובדים שהם הרסו עד היסוד ופיתרו אלפי עובדים, ליל הכלבים, מי שיודע וכדומה. ככה, אני חייבת להבין דבר אחד, הרי הדברים האלה כתובים עלי ספר. זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מהם. מה עלי ספר? חדשות 12 מראים לך גרפיקה מול העיניים, ש-13 יותר גדול מ-29. עלי ספר. מולך, את רואה, 13 יותר גדול מ-29. בשביל זה, אבל לא מאמינים להם, כי אם היו מאמינים להם, היה להם הרבה יותר קולות. השקר, הצביעות והמוסר הכפול גורמים, הם בין היתר בגורמים של התקמצות הצטמקות השמאל באופן שלא אפשר להאמין. זה נורא. חברים, חיים רמון, רגע, אבל אני רוצה להגיד לך, עוד דקה, עוד דקה. אז תקשיב. ואז עשה לי שמעון פרס תרגיל, והוא שלח אליי את עמוס עוז. הוא ידע, פעם דיברנו, אמרת לו שאני מעריץ, הוא מסתכל עליו בעיניים כאלה. והוא שלח, וזה אמרת, הוא הוכח לחזור לממשלה, שימון צריך אותך, שימון לבד, והוא בלעדיך, והאמת שהיה, באמת, שימון שיתף אותי בהכל, הייתי, אני ויוסי ביילין, היינו הכי קרובים. אתה מצטער על זה מה שחזרת? לא, זה חוכמה בדיעבד. יש דברים שאני מצטער עליהם, כי הייתי צריך להיות חכם בזמן. אבל זה, באותו מצב... חיים, אתה תבוא לפה, אנחנו נמשיך לדבר על זה, אל תדאג.
תלוי, תלוי, קודם כל... איך לעשות תוכנית כזו מיוחדת בלי אייטמים להתחשבת עם סיבה? האמת שזה מרתק, אבל אני שמח שהשארת את החשד שלי, אבל באמת, תודה רבה לך, היה מרתק את המיוחד. תודה כנרת, תודה כנרת. אנחנו יוצא לפרנסה, זה רק הולך ונעשה יותר ויותר מעניין. דקה ותחזרו אלינו. להבימה, השבוע מרתק וחשוב בארצות הברית, ביום שלישי, הבחירות החשובות לסנאט בג'ורג'יה, שיקבעו בעצם בידי מי הסנאט, רפובליקנים או דמוקרטים, מקווה שאני מדייק, נדב... צודק לגמרי. כן, והדבר שהיה ביום רביעי, האלקטורים אמורים לאשר, לאשרר, וכן חברי הצופים, כן, הם כנראה יאשרו ויאשרו את הבחירה שביידן הוא נשיא ארצות הברית. ערב טוב לך, נדב, תמיר, יושב ראש ג'יי סטריט בישראל. מנכ״ל. מנכ״ל. הצלחתי כמעט, חברים. ג'יי סטריט אמנם, אני לא... אוקיי, אני לא מת על הארגון הזה, אבל אתה יודע, בוא נדבר עובדות, בסדר? מה הולך להיות ביום שלישי בג'ורג'יה? בוא נתחיל עם זה. א', אני שמח שאתה מזמין לאולפן שלך גם אנשים שאתה לא מסכים עם דעתם. אני מוכן לשמוע את כולם. ואני תמיד יבוא, חשוב לי מאוד שהפרספקטיבה שלי תישמע... איזה מזל אתה? תולה. מה הקשר לך למזלות? כי בתולה זה מזל מאוד ביקורתי, זה כמו ארל סגל, צריכה להבין. ואתה מה? אני תאומים. אתה דו, אנחנו יושבים פה ארבעה אנשים שם. תאומים זה המזל. תראי, הביטלס היו שלושה מזלות כפולים, אוקיי? פול מקרטני זה תאומים, ג'ון לנון מוזניים, ואריסון, שבעיניי הכי מוכשר אולי, הוא דגים. ולהם צורף העומק של דגים, של סרטן, שזה רינגו סטאר, אוקיי? ההרכב הזה הוא הרכב אסטרולוגי חזק. אין מה לעשות. אמרו שאתה למדת ארכיאולוגיה, לא? אני ארכיאולוג. סליחה, אבל נתן, אתה יודע שהם אמרו על רינגו סטאר שאפילו בביטלס הוא לא המתופף הכי טוב. אגב, זה נכון ושקלו גם להחליף אותו, אבל בואו נדבר עכשיו. כן. אז מה שהולך לקרות באמת, מחר מה שהולך לקרות זה יותר טקסי, יש שם איזושהי הצבעת מחאה של חלק מהרפובליקנים, אבל הם לא הצליחו למנוע את אישור הנשיאות של ביידן. זה דן דיל. זה דן דיל. כן. למרות שמספר סנאטורים הודיעו שהם לא רוצים להשתתף, נכון, ואז לפי התקנון יהיה איזשהו עיכוב והתכנסו בבתים השונים ויהיה עיכוב של העניין, אבל בסוף זה יקרה. הם לא ימנעו את זה. עכשיו, זה קורה, טראמפ עוזב את הבית הלבן? לא. טראמפ עוזב את הבית הלבן רק ב-20 בינואר. כן, אני שואל אותך, כן. האם לדעתך, כן. טראמפ עוזב, ברגע שהוא נבחר, הוא the president elect של ביידן, הוא מוכרז. כן. טראמפ ב-20 עוזב? טראמפ ב-20 עוזב, הייתי אומר לך את זה גם לפני חודש, לא רק היום. אז אין עניין, כן. לא, כי בשמאל האמריקאי דיברו על זה שהוא עשה צרות, אז זה סתם. לא, הוא אכן מתכוון לעשות צרות, אבל המערכת האמריקאית היא חזקה. לעשות צרות, כן. מה, הוא מתכוון לשבת בתוך הבית ולהגיד לא, אני לא יוצא מפה? לא, הוא ניסה ליצור דה-לגיטימציה שתוביל גם למהומות ברחוב וגם שתוביל לזה שבעצם חלק מהאלקטורים בעצם ישנו את דעתם, או שבתי המחוקקים במדינות של האלקטורים ישלחו אלקטורים אחרים. זה כל הניסיונות האלה נכשלו. כיום גם המנהיגות של המפלגה הרפובליקנית אישרה את זה שביידן יהיה נשיא. גם השופטים השמרנים שהוא מינה, הוא הציף את בתי המשפט הפדרליים בשופטים שמרנים, וגם הם אישרו את זה. אוקיי, ביידן נשיא. עכשיו ביידן בוא נדבר על יכולת השליטה שלו. למה ג'ורג'יה כל כך חשובה? אוקיי, אז ג'ורג'יה חשובה... מדינה דרומית צריך להזכיר שביידן ניצח בה. נכון, ביידן ניצח בה שזה גם עניין די היסטורי, כי ג'ורג'יה בעבר הייתה מדינה אדומה לגמרי, רפובליקנית, אתה יודע, שם אדום זה הפוך. כן. זה לא כמו האדום שלנו, עדי הפועל. אז בג'ורג'יה מתמודדים שני סנאטורים, אחד בבחירות רגילות, כל סנאטור מתמודד כל שש שנים, ואחד בבחירות מיוחדות, שהיה שם סנאטור שפרש. והדמוקרטים צריכים לנצח את שניהם? הדמוקרטים צריכים לנצח את שניהם, כי רק אם ינצחו את שניהם, יהיה בסנאט 50-50. כשיש בסנאט 50-50, סגנית הנשיא קובעת. כן, אמילה הריס כמובן. עכשיו, זה לא רק שהיא קובעת כשיש הצבעה מתוחה, זה אומר שכל השליטה בוועדות והמנהיגות של הבית עוברים להיות דמוקרטים. מה הסיכוי שזה יקרה? תראה, כרגע, גם לפי הסקרים, גם לפי כל האינדיקציות, זה צמוד מאוד. כמות הכסף... שני המרוצים? שני המרוצים צמודים מאוד. כמות הכסף שזרמה לג'ורג'יה היא פשוט חסרת תקדים. משום שהשליטה בסנאט תאפשר לביידן נשיאות אחרת לגמרי ממה שמצב שבו הוא צריך להיות עם בית לאומתי, או חלק מהקונגרס הלאומתי, כי בית הנבחרים יש רוב דמוקרטי, אם כשקצת צומצם. עכשיו, ג'ורג'יה אף הפעם בהיסטוריה לא בחרה לא סנאטור שחור ולא סנאטור יהודי, והפעם שני המתמודדים הדמוקרטיים, אחד יהודי ואחד שחור. נהדר. ולכן יש פה באמת... זה יכול לפתח תקוות. יש פה באמת, בהחלט. כן.
כן, אז, אז שם הפריבילגיה שלא מודעת לפריבילוגיותה. יפה, אתה שם, אתה יותר? אני כל הזמן, כן. אוקיי. אז בקיצור... בטח אתה חסום אצלי, כן. חבר'ה, שמח אצלכם בימין, אני אבוא תמיד. משפט סיום אומרים לנו, בוא תן את ההערכה שלך. אוקיי, בקיצור, זה מאוד צמוד. אני, בתור מי שנולד כאופטימיסט ותלמיד של שמעון פרס, אני חי מתוך תחושה שיש מצב שיקרה בלתי יאמן, וג'ורג'יה תהפוך להיות כחולה מבחינת הייצוג שלה בסנאט, מה שיגרום לזה של הנשיא הכי ידידותי מבין המתמודדים שהיו בבחירות האחרונות, גם בצד הדמוקרטי וגם בצד הרפובליקני, יהיה רוב בשני הבתים. יותר מיומן טראמפ? טראמפ היה אסון למדינת ישראל. אסון למדינת ישראל. כי אתה חושב שמדינת ישראל צריכה לסגת. תזמין אותי לרעיון בנושא הזה, אני אפרט לך, אני אפרט לך שורה של סיבות למה טראמפ היה אסון למדינת ישראל. רגע, ההסכמי נורמליזציה האלה שנעשו, שלום, נורמליזציה, תגיד מה שאתה רוצה, הם אסון למדינת ישראל? לא, ההסכמי הנורמליזציה הם טובים מאוד למדינת ישראל. גם שעון מקולקל צודק פעמיים ב-24 שעות, אבל זה קרה בגלל שהוא בכלל רצה סיפוח, ופרידמן רצה סיפוח. אנחנו נעבור לפרסמות, תכף נדבר עם לירז מרגלית, דוקטור, על הקשר בין ריח לקורונה לאולי בעיות נפשיות. אנחנו נבדוק מה קורה עם כנרת בראשי בנושא הזה. נעשה עליה טסט בשידור חי. אל תלכו לשום מקום. בסדר, פרסמות, פרסמות. רבים, הערב טוב לאלדד בק מגרמניה. ערב טוב לכם מברלין. ערב טוב. אלדד, אתה תובע את שגריר ישראל בגרמניה. על מה בעצם? מה קרה? על זה שהוא שאל עצמו להוציא לשון הרע ולהפיץ את דיבתי ברבים בחשבון הטוויטר שלו, לטעון שאני פעיל פוליטי נלעג ושולי, לא עיתונאי, ומומחה בפייק ניוז. אני חושב שכל מי שיש לו עיניים בראש ומסוגל לקרוא ולהבין עברית, מבין שמדובר בהתקפה חריפה ביותר על חופש העיתונות, על חופש הביטוי ועל כבודו של בן אדם, מצידו של דיפלומט שאמור להיות אמין על לשון דיפלומטית ולייצג את מדינת ישראל בצורה מכובדת. הדבר המטריד יותר... אלדד, למה אני לא שומע על זה? אלדד, למה אני שומע על זה מילה בישראל? אני לא מקבל תגובה של משרד החוץ על ההתנהגות הזאת שלו. התקשורת פה שותקת. למה בעצם? תראה, אם הדברים היו נעשים כלפי עיתונאי שמזוהה עם השמאל, המדינה הייתה רועדת כל כולה, ומשרד החוץ היה דואג להזמין את הדיפלומט שסרח ולהעמיד אותו במקומו. היו כבר מקרים שבעקבות כל מיני תלונות כאלה ואחרות, עוד לפני שבכלל בדקו אם התלונות הללו נכונות או לא, משרד החוץ הפעיל סנקציות נגד דיפלומטים שלו. יש גם דיפלומטים שנמצאים בעונש בגלל שהם הביעו דעות ימניות. במקרה המאוד ספציפי שלי, מאחר ומדובר בעיתונאי שלא מסתיר את דעותיו הימניות, אפשר לעשות מה שרוצים. אני חייב לציין בהקשר הזה שמשרד החוץ מתייצב באופן מלא לצידו של השגריר, זאת אומרת שהם גם כן סבורים שאני לא עיתונאי ושאני מומחה בפייק ניוז, וזה דבר מאוד מאוד חמור. זאת התנהגות של חונטה פקידותית שפשוט משתינה על כל ערך שאמור להיות מיוצג על ידיה, בגלל שהם מרגישים שיש להם מספיק כוח ועוצמה לעשות את כל מה שהם רוצים, על חשבון משלמי המיסים. אלדד בק, קודם כל אני רוצה לאחל לך באופן אישי בהצלחה, אני חושב שזה חוצפה, אני לא מבין איך משרד החוץ מגבה את השגריר הזה, ואני מקווה שהם יתעשתו שם. אני רוצה להודות לך בשלב הזה, ואנחנו נקריא את התגובה של משרד החוץ. משרד החוץ אומר, אין לי את התגובה, כנראה שאין להם מה להגיד. או, מדובר בנושא משפטי שנדון בבית המשפט, אנחנו לא נגיב עליו בשלב זה. בעיניי זו תגובה לא רצינית, תגובה רדודה. אני חושב ששגריר במדינה כלשהי בעולם לא יכול לדבר ככה על עיתונאי, בטח לא על עיתונאי כמו אלדד בק, שהוא עיתונאי ותיק ועתיר הישגים, והאמת שהוא מעולה, בלי קשר לזה שהוא ימני. נכון או לא, כנרת? אני התכתבתי איתו היום בטוויטר, אני צריכה להעמיק במה שהוא כתב שם, כי אני קצת הלכתי לאיבוד בכל הסיפור. כי זה כל כך מטורף, אין לנו מספיק זמן לדבר על זה. אלדד בק, תודה רבה ושיהיה לך בהצלחה. ערב טוב.
וערב טוב, טוב ללירז מרגלית. ערב טוב. אותך זימנו, כי קראתי היום מחקר שמדבר על כך שמי שחולה בקורונה עלול לאבד את הריח, אבל אובדן הריח זה לא סתם להיות תטרן, זה קשור בכך שזה עלול להשפיע עליו לבידוד חברתי, וזה עלול להשפיע עליו להיות, לא עלינו, עם מחלות נפש. האם הריח הוא דבר כל כך חשוב? כן, לגמרי, ובוא נעשה סדר. בבקשה. אפקט פרוסט. אפקט פרוסט. פרוסט. פרוסט, כן. בפסיכולוגיה מדבר על זה שבסופו של דבר רגש יכול לייצר אצלנו זיכרונות רגשיים. איך הוא עושה את זה? אנחנו לא ניכנס כמובן לאנטומיה של המוח, אבל נגיד שכל החושים האחרים מלבד הריח, יש להם איזשהו עיבוד נוסף. הריח מקושר... הוא עובר באיזה קטע עיבוד רציונלי. נכון. בתלמוס. למודעות. כן. והריח זה החוש היחיד שמגיע ישירות להיפוקמפוס ולאמיגדלה, והאזורים של הרגש למה? אצלנו. למה? אז אני אגיד. למה מבחינה אבולוציונית, מעולה, הריח זה זכר, לא עובר את זה? מעולה, שימון, כי זה זכר... רגע, אני קיבלתי מעולה. לא, יפה, אבולוציונית, ישר קישרת את זה. כי מה שקורה מבחינת הרגש, זה שריד ליציר האבולוציוני שאנחנו. בעבר, הרגש היה הרבה יותר דומיננטי, הוא תפס הרבה יותר מקום. אם הרגש בחרנו בני זוג, ידענו להטריע מפני סכנה, הריח אנחנו לא למעשה... בוחרים היום בני זוג עם רגש? אז כן, אז דווקא כן. ריח. נכון, עם ריח, לא עם רגש, עם ריח. אז מה שקורה עם הרגש, הוא מעביר, עם הריח, סליחה, הוא מעביר המון המון מידע דרך הריח. עכשיו, קורה לך לפעמים שאתה מריח משהו ורק אחר כך אתה נזכר? כן. ולמעשה, הרגש מקושר אצלנו להמון המון זיכרונות רגשיים, וברגע שרגש נתפס באדם מסוים או באירוע מסוים, הוא לא יכול להתפס על ידי אדם אחר. וואו. והדבר הנוסף, שאותו טלמוס שדיברנו עליו, זה גם אזור שקשור במודעות. טלמוס זה אותו מרכז מידע, כן? בדיוק. ולכן, ברגע שאנחנו מריחים משהו, לוקח לנו שנייה עד שאנחנו מבינים על מה מדובר. עכשיו, למה... איך זה מגיע לבדידות חברתית? למה בן אדם שסובל מבעיות תטרן, הוא יהיה יותר בודד חברתי? אז אני לא מריח, ואני אהיה חפה של כנרת. אוקיי, בגלל שלמעשה... אתה יכול לעזור לאנשים מסוימים, כי לפעמים הסביבה היא לא... אנשים עם ריח לא נעים, נכון, אבל אנחנו רגע צריכים להבין שקורים הרבה דברים בהתנהלות שלנו שאנחנו לא מודעים להם, אין לנו גישה אליהם. אבל למעשה, ריח גוף, גם אם אנחנו לא מריחים אותו, הוא יכול לרמוז לנו אם אנחנו אוהבים או לא אוהבים בן אדם מסוים. ולכן אנחנו הרבה פעמים נרצה... נשמע אותנו לכלבים? כן. לחיות. לגמרי, לגמרי. והרבה פעמים אנחנו... אם אתה תעביר ריח גוף של בן אדם מסוים, את לא תוכלי להיות איתו, לצאת איתו. אני, תקשיב, זה אני בטוחה במיליון אחוז. אני בן אדם שריח מאוד מאוד חשוב לו. אבל הפסמים לא מסיתים אותנו, הרי בן אדם שם דאודורנט, שם פסמים, אני לא מצליח... לא, עדיין הריח גוף משתלב. לא, יש בזה משהו. שהבוסם שאני אשים, או היא תשים, יישב עלינו שונה. אה, הוא ייצור... הוא ייצור ריאקציה שונה, זה נכון. אבל למעשה יש גלולות למניעת הריון, הן הרבה פעמים משבשות את ריח הגוף הטבעי שלנו, ואז זה יכול לפגוע ביכולת שלנו לייצר בני זוג. כי אחד הניסויים הכי יפים שנעשו, נתנו לגברים לישון עם אותה חולצה בלי להחליף אותה, ולקחו את החולצה בלי שהאישה תראה מי זה הגבר, ונתנו לנשים שונות לבחור איזה ריח גוף הכי מוצא חן בעיניהן. מסתבר שזה היה מדהים. אנשים הצליחו לבחור בריח הגוף שמהווה להם את ההתאמה גנטית הכי טובה, בלי שהם ראו מי זה הבן אדם, רק באמצעות הריח, גנטית. ותגידי, מה זה אומר? וויזואלית, זאת אומרת, הם גם התחברו לאדם, זה מאוד מעניין. ויזואלית, אחר כך עשו ניסוי המשך, והראו שגם, אבל יותר משמעותי, לא, בסדר, היא אומרת משהו אחר, נכון. עם הריח והויזואלי, הם מתחברים יחד. עכשיו, הדבר המדהים הוא, מה זה אומר מבחינה גנטית? זה אומר שיש הכי הרבה סיכוי לשרידות הצאצאים של אותם בני זוג שהם מצאו, כי זה בסוף... מה זאת אומרת, בסוף, כשאנחנו נמצאים עם בן זוג אחר, אז יש סיכויים מסוימים לכמה הילדים יצאו אינטליגנטים, יפים, ישרדו בכלל את השנה הראשונה של החיים שלהם. איך אישה יודעת שמוישה זה הריח שיעשה לה... לביציות שלה, לגנים שלה. היא לא יודעת. כשאנחנו מדברים על אפקט לא מודע, כשאנחנו מסתכלים על השפעות לא מודעות, מה שקורה, המנגנונים האבולוציוניים שלנו, הכינו אותנו לשרוד בטבע. היום לריח יש פחות חשיבות, אבל עדיין יותר משמעותי. כלומר, אם אנחנו משווים בסריקות מוח את חוש הריח שלנו אז ועכשיו, הוא תופס מקום פחות דומיננטי, אבל הוא עדיין מאוד מאוד משמעותי. הוא מוביל את כל האינטראקציות שלנו, ולכן ללא חוש ריח אין לנו זיכרונות. עכשיו, כשאתה נמצא באינטראקציה עם מישהו, מה הדבר הכי משמעותי? זה הזיכרונות שלכם ביחד. הרי אתה בוחר אם להיות איתו או לא, מתוך הזיכרון שהוא עשה לך טוב או לא. עכשיו, בלי הריח, הרבה מהזיכרון הופך להיות מעומעם. לירז מרגלית, נגמר לנו הזמן, זה היה קצר,
אני מעביר את השידור לאראל סגל ובועז גולן, ואני שואל כבר את אראל סגל. ערב טוב לך, שמעון. אהלן, ערב טוב. למה לדעתך קורונה פוגעת דווקא בחוש הריח? לא יודע. תשאל את לפיד, תשאל את לפיד. הוא יגיד לך בוודאות. אתה רואה, אני התכוונתי לרדת עליך משהו על הריח שלך. שמעתי את הדיון וזה, ושאני הייתי בורח ממך. ואתה בא לי עם הקורונה? מה? והוא בא עם מוישה, הוא בא עם מוישה. אתה רואה איך הצלחתי? כי לדעתי זה לא סתם שהקורונה פוגעה דווקא בריח, כי אני מאמין שהקורונה באה ללמד אותנו איזה משהו יותר גדול. ניסיתי להתפלצת איתכם, לא הלך. חשבתי על הביטקוין הבעלילה, אולי זה קשור לביטקוין. שמעון ריקלין, תפסיק לשגע לי בשכל, אני צריך להתחיל תוכנית.